קמנו בבוקר, הלכנו לעבודה, עברנו את כל המהמורות של היום, ואז חזרנו הביתה ועשינו את הטעות שכולנו מכירים. נשכבנו רק לרגע על הספה. הרגע הזה הפך לחצי שעה. נמרחנו ממש עד הרגע האחרון, וכבר לא נשאר לנו כוח לצאת לאימון. זה קורה לכולנו, ולא פעם אחת. חשוב להבין, אימון אחד שפספסנו לא יהרוס לנו את כל התהליך, באמת שלא. הבעיה מתחילה כשאנחנו נוטים לפספוס להפוך לשגרה. כי אז הפספוס הופך להיות עקבי, ומתחיל לנצח את כל ההתמדה שבנינו. אם אנחנו באמת מותשים, ואין לנו אפשרות להתאמן, מותר לוותר פעם אחת. אבל יש כלל אחד שאנחנו אף פעם לא שוברים. לעולם לא מפספסים 2 אימונים ברצף. פספסנו היום, מקבלים את זה. ומחר חוזרים, גם אם זה לאימון קצר, וגם אם הוא לא יהיה מושלם. אנחנו לא צריכים להיות מושלמים. אנחנו רק לא נותנים לפספוס לנצח פעמיים. פמיליה פיטנס, כוח של משפחה.